אז היי ותודה שחזרתם לצפות בסרטון בערוץ שלי. הסרטון אני הולכת לעשות טרייד עם נויה סליים. גם לה יש ערוץ יוטיוב, מהר תיכנסו. אני ארשום פה את השם של הערוץ שלה, וגם אני אשים קישור בסוף הסרטון. אז עשינו ביחד טרייד, ואני עכשיו הולכת לראות מה הביאה לי. אז אם אתם רוצים לראות, פשוט תמשיכו לצפות. אני חייבת לציין שהטרייד ממש מושקף, וגם השקית שהיא הביאה ממש יפה. אז עכשיו נראה מה יש בתוך השקית. הדבר הראשון זה פתק שבו רשום מה יש בתוך השקית. סליימים ואקסטרות. ממש מושקע, באמת תודה. אז נתחיל בסליים. הסליים הראשון זה סליים קפה עם כוס של סטארבקס, וזה סליים מרבל פלאפי. חייבת לציין על המראה הראשון שאני רואה אותו, הוא ממש אבל ממש יפה. הסליים קליקי, קראנצ'י, נמתח, עיצוב פשוט מהמם, וגם עם צ'ארם של סטארבקס פשוט כל כך חמוד, באמת מהמם. אני נותנת לו 10 מתוך 10 כי אין שום דבר שמפריע לי. הסליים הבא זה סליים קיווי שיש בו צ'ארם של קיווי, הוא בצבע ירוק, נצנצים שחורים וקצת נצנצים בצבע ירוק. הסליים קליקי קראנצ'י הוא גם עבה, אני ממש אוהבת אותו. זה הסליים הכי אהוב עליי בטרייד, ואין שום דבר שמפריע לי, והעיצוב פשוט מהמם, 10 מתוך 10. הסליים הבא זה סליים אוריו, שגם בא עם צ'ארם של אוריו, פשוט מהמם, והעיצוב שלו כל כך יפה. אז הסליים פלאפי, קליקי, קראנצ'י, העיצוב ממש יפה וגם הסליים ממש נעים. הוא מקבל 9 מתוך 10. הסליים הבא זה סליים M&M בצבע אדום, פלאם עם קלקרים בצבע אדום. אז לסליים יש מרקם קשה והוא קצת נקרע, ובגלל זה גם יוצא ממנו קצת קלקרים, אבל העיצוב שלו ממש יפה, אני אוהבת אותו, רק אם הוא היה פחות קשה ונמתח, אז הוא היה פשוט סליים מהמם, אז בגלל זה הוא מקבל ממני 8 מתוך 10. הסליים הבא זה סליים מים, זה בעצם סליים בסיסי בצבע שקוף, עם נצנצים בצבע כחול, והיא הביאה איתו צ'ארם של בקבוק של מים.
סליים בסיסי שקוף רגיל הוא קליקי קראנצ'י שנמתח. סליים טוב בסך הכל, אבל הריח שלו קצת פחות טוב, אז הוא מקבל 9.5 מתוך 10. ועכשיו נעבור לאקסטרות. 2 שקיות של קלקרים בצבע אדום, 2 שקיות של קלקרים בצבע כתום, 2 שקיות של קלקרים בצבע כחול, 2 שקיות של קלקרים בצבע לבן, שקית של מיקס קלקרים בצבע כחול, כתום ולבן, שקית של קלקרים פסטלים, 5 מרשמלו ביטס בצבע כחול, 2 שקיות עם כל מיני צבעים של נצנצים מעורבבים, ו4 צ'ארמים. צ'ארם קוקה קולה, צ'ארם עוגיית שוקולד צ'יפס, צ'ארם של פרח בצבע ורוד ו-M&M ורוד. פישבולים צבעוניים, 2 שוקולדים וסוכריה שהיו בפתק, וזה כל האקסטרות. ממש תודה. האקסטרות שכחתי להראות את הבקבוק בורקס שהביאה לי בשפריצר ממש שווה. אז זה בעצם כל הטרייד שנוי הביאה לי. באמת ממש תודה. הוא כל כך מושקע, לכל סליים היא שמה צ'ארם, והעיצובים שלהם ממש מהממים, וגם הסליימים עצמם יש להם מרקם פשוט מושלם. באמת ממש תודה. רוצו לעקוב אחריה, קוראים לה נוי סליים, נוי.סליים באנגלית ביוטיוב, כמו שאתם רואים פה. ממש רוצו לעקוב אחריה. אם היא ככה משקיעה בטרייד, אז גם ככה ברור שהיא משקיעה בערוץ. וזהו, מקווה שאהבתם, ואם אתם רוצים לראות מה אני הבאתי לנוי, אז תיכנסו לערוץ שלה, שבסוף הסרטון אני אשים את הקישור לערוץ, וזהו, לסרטון גם אני אשים קישור, וזהו, מקווה שאהבתם. אם אהבתם, אל תשכחו לפרגן בלייק ולהירשם לערוץ אם אתם אוהבים את התוכן. ניפגש בסרטון הבא, ביי!